סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, שלום, בוקר טוב לך. בוקר טוב לכם, אני בקייב במסגרת הנסיעה המדינית של ראש הממשלה לאוקראינה. נסיעה מאוד מאוד מוצלחת. חבל שהציבור הישראלי לא יצא לשמוע דרככם על כל ההישגים המדיניים, אבל הנה, בשביל זה אני כאן. אוי, זה לא מדויק, כי אנחנו כן דיווחנו על הנסיעה הזו של ראש הממשלה, אבל בואי תספרי לנו בעצם למה הנסיעה הזו כל כך חשובה בעת הזו. טוב, אז יש לנו נשיא יהודי ראשון באוקראינה, נשיא זלנסקי. יש לנו באמת קרבה מאוד גדולה בין שתי המדינות, גם על רקע הקהילות היהודיות הגדולות, העצומות. יש לנו 500,000 בארץ, 250,000 יהודים כאן. וכמובן אינטרסים משותפים, יש כאן שוק ענק שיכול לעזר מאוד בטכנולוגיות הישראליות. הסכם של אזור סחר חופשי שנחתם עומד להיות מורחב לתחום השירותים, שירותים בתחום ההייטק, ואלה דברים שמאוד יעזרו ויחזקו גם את הכלכלה שלנו וגם את תעשיית ההייטק שלנו. כן. יש כמובן גם עיסוק בפנסיות ופתיחת נציגות טכנולוגית בירושלים. כל הדברים האלה ביחד. תכף נדבר, סגנית השר חוטובלי, האם ההישגים המדיניים האלה באמת משמעותיים? כי גם בכחול לבן, גם בישראל ביתנו, טוענים שנסעתם רק לקושש קולות. טוב, אני חושבת שצריך פשוט להכיר את לוחות הזמנים. הנשיא זלנסקי נבחר, ראש הממשלה ברך אותו, הנשיא הזמין אותו לביקור. היינו אז אחרי בחירות בישראל. הנסיעה הזאת נקבעה כשבעצם היה ברור שאנחנו לפני הרכבת ממשלה בישראל. אם ליברמן לא היה כופה עלינו בחירות, לא היינו במצב הזה. אז צריך לזכור שאנחנו בסיטואציה מאוד לא צפויה, מאוד ייחודית, ולעומת זאת הנסיעות המדיניות האלה בדרך כלל נקבעות הרבה זמן מראש, גם הנסיעה הזאת נקבעה ברגע שהנשיא נבחר והזמין את ראש הממשלה, אז עם כל הכבוד צריך להכיר את העובדות. אז את אומרת, אין שום פן פוליטי בנסיעה הזו, שום ניסיון לאותת למגזר הרוסי, לדוברי הרוסית, הנה אנחנו כל כך חזקים גם באזור הזה? יש פן פוליטי בכל הנסיעות של ראש הממשלה, שאנחנו עושים טוב למדינה. 4 שנים, גם ביותו שר חוץ, גם כמנהיג שמביא הישגים חסרי תקדים. אם יש משהו שאין עליו מחלוקת, זה שנתניהו מדינאי דגול, ושהוא הביא את ישראל באמת למיקום חסר תקדים על מפת העולם מבחינת עוצמה. ישראל היא מעצמה אזורית, מעצמה עולה ברמה בינות לעשייה שלנו, זה תודות. אני 4 שנים איתו במשרד החוץ, ראיתי מקרוב. איך הוא עושה את זה, איך מנהיגים ברחבי העולם מעריצים אותו, וצריך להבין שזה טוב למדינה, ואם זה פוליטי, זה פוליטי, כן. הכל בסוף משרת את המדינה. אבל זה מעבר לזה, כי אנחנו מדברים על הסכם פנסיה ל-400,000 עולים שהגיעו מאוקראינה, שזה אלקטורט מכובד, אין לזה שום קשר למערכת הבחירות הקרובה? תראי, קודם כל אני בטוחה שהאלקטורט הזה שאתם מדברים עליו, הציבור יוצא חבר העמים, יוצא ברית המועצות, זה ציבור אינטליגנטי, בסוף זה אנשים שמפעילים שיקול דעת, לא קונים אותם בפנסיות. אנשים האלה בסוף מסתכלים ואומרים, אנחנו, אם אנחנו מזדהים עם הימין הישראלי, מבינים שהבן אדם היחיד שיכול להבטיח, והמפלגה היחידה שיכולה להבטיח את שלטון הימין, זה מפלגת הליכוד. ליברמן אמר שהוא ימליץ על גנץ, כבר ברור לנו לגמרי שאין להם כתובת אצל ליברמן. אז הכתובת היחידה למצביע ימין בישראל שתבטיח ממשלת ימין לליכוד. גם ראש הממשלה, גברתי, גם ראש הממשלה כבר מתחיל להוטט שאולי הוא מוכן לממשלה רחבה, שהוא לא פוסל את האופציה הזו, בדיוק כמו שמדבר ליברמן, וכמו שגם בכחול לבן מדברים על ממשלת אחדות. אז נדמה לי שכולכם מדברים אותו הדבר. בוא נדייק את זה, אתמול ראש הממשלה תדרך פה עיתונאים ישראלים, הוא אמר בצורה ברורה, אני רוצה להרכיב ממשלת ימין. בסוף גם העם בישראל, הוא רוצה ממשלת ימין, הוא לא רוצה איזה ציר כלאיים כזה, שהוא לא קפה ולא תה, הוא רוצה ממשלה שיש לה דרך, שיש לה אידיאולוגיה ברורה. אנחנו עשינו את, בעצם מימשנו את האידיאולוגיה הזאת ב4 שנים האלה, ואני חושבת שזה חשוב שזה יימשך, וכדי שזה יימשך, הליכוד חייבת להיות המפלגה הגדולה. בואי נדבר על הפיל שבחדר שעוד לא הזכרנו, זריקת החלל לרצפה. זה לא אנחנו, כל התקשורת האוקראינית מדברת על זה שרעיית ראש הממשלה הישראלי זלזלה במסורת האוקראינית. תראי, אני ראיתי את הוידאו הזה, מה אני אגיד לך, מי שיש לו עין חדה יכול לראות שלא היה כאן שום אקט מחאתי, הם ירדו מהטיסה, זה אירוע כל כך מינורי, בסוף, את יודעת, לא רואים שם שום דבר שיכול ליצור תקרית, מה גם שהנשיא בכלל לא התייחס לזה. אני יכולה להסכים איתך, אלא שבאמת כל התקשורת, כמו שאמרנו, מתעסקת בזה. אני באמת חושבת שזה עניין של עיקר וטפל, ובמקרה הזה זה אפילו עניין של טפל, זה אירועים שבעצם לא התרחשו, זה סיפורים שנבדו בדמיון המאוד מפותח של התקשורת. גברת נתניהו לא זרקה שום דבר, מה שהיה זה שהיה אירוע, והמשיכו הלאה, נכנסו לרכבים, וככה זה מקובל. אבל זה חוסר נימוס, תראי, אני בא מהאזור הזה,
טיפה דרומה מאוקראינה, אבל גם שם ברומניה וגם במקומות האלה נותנים לחם ומלח כדי לקבל את פני האורחים, זה עניין של כבוד. אולי לא הכנתם את הגברת נתניהו מספיק טוב לאירוע הזה. טוב, עטילה, אני רק רוצה להגיד, עצם העובדה שאתה ממשיך להתעקש, לעסוק. לא מתעקש, רק שואל, אני, אולי אתם טעיתם, אני מכשיר אתכם, משרד החוץ. אני אומרת לך שמי שאני מכשירה כשיוצאים לנסיעות כאלה, זה את הפוליטיקאי שהוא עושה את הפגישות המדיניות. ראש הממשלה הוא הפוליטיקאי, הוא אגב לא צריך הכשרה, הוא יודע הכל לבד. אז עם כל הכבוד, יש כאן את האיש שהוא נבחר הציבור, אתם לא עוסקים בו, לא עוסקים במדיניות שלו, לא עוסקים באידיאולוגיה שלו ולא עוסקים בהישגים שלו. אתם מתעסקים באופן... כדאי לך אגב לפתוח עיתון ואתר היום, ותראי שם את כל רשימת ההישגים שהושגה, אני מבטיחה לך שאני הקראתי משם. טוב, בואי. אני שמחה שאתם עוסקים גם בזה. תשמעי, יש לה גם לקבל דקות מסך ולדבר על ההישגים ולהגיד שלא מפרסמים את ההישגים. זה קצת לא הולך ביחד, אפילו ברמה הלוגית. אבל גברתי, בואי נחזור אלינו לפוליטיקה. אילת שקד, יש פרסום בעיתון הארץ על כך שאילת שקד הבטיחה חסינות לראש הממשלה. את קונה את זה? מאמינה את זה? זה אמיתי? אני משתדלת לא להאמין למה שמפורסם בתקשורת, אבל אם בכל זאת אתם רוצים לדעת מה קרה, תראינו את הילד שקד, אני חושבת שהיא הכתובת לעניין הזה. אני חושבת שהיא גם הכחישה את זה אתמול. לא, כמובן, אבל אנחנו שואלים אותך, כי הרי מן הסתם את במפלטו של ראש הממשלה, וראש הממשלה נאבק על חסינותו, חפותו, בריחתו מידין. טוב, אני לחלוטין שוללת את כל מה שאמרת עכשיו. ראש הממשלה מעמיד את עצמו לבחירת הציבור. ראש הממשלה יודע שהוא מכבד תהליך המשפטי. ואין לי ספק שהדבר האחרון שהיה צריך בחיים זה עזרה מהילד שכן. אז ברור לי שמהצד שלנו מה שחשוב אבל... לזכור, יש מערכת משפט ויש מערכת פוליטית. והמערכת הפוליטית צריכה לקבל הכרעה ב-17 בספטמבר, ומערכת המשפט צריכה לקבל את ההחלטות שלה, ולוח הזמנים שלה. ובכל זאת מהיכרותך עם איילת שקד, את גם מכירה גם אותה היטב, יכול להיות שהיא באמת העבירה מסרים כאלה לבלפור? את שמה לב שכבר עברנו, באמת, פעם אתם מבקשים מאיתנו להיות חזאים, נביאים, עכשיו אנחנו כבר בתחום הפסיכולוגיה. אני פוליטיקאית מהליכוד, נעים מאוד, לא עוסקת בפסיכולוגיה, לא מכירה מספיק טוב את הילד שקד. מה שאני יכולה להגיד לך, שאני מכירה טוב את ראש הממשלה שלי, בנימין נתניהו, והציבור הישראלי צריך להבין שאם הוא לא יצביע לליכוד, הוא יכול למצוא את עצמו עם יאיר לפיד ראש ממשלה. טוב, בואו נדבר עוד הישג אחד לסיום, שאולי יהיה מתישהו בעתיד, גורם מדיני. שזה כנראה ראש הממשלה מתדרך שישראל תהיה מוכנה לאפשר לעזתים לצאת את גבולות עזה דרך ישראל לחול, זה אמיתי, זה ספין, זה יקרה. קודם כל, אני אגיד לך את דעתי. ולמה זה לא קרה עד עכשיו, אגב? אני רוצה להגיד לך את דעתי. דעתי האישית היא שאסור שעזה תהיה בית כלא המוני. ברור לחלוטין שהאינטרס הראשון שלנו זה שמי שרוצה לצאת לחופשי, להגר למדינה אחרת, שיעשה את זה. אז למה לא עשינו את זה עד עכשיו? אני אגיד לך, כי מדינות אירופה לא הסכימו לקלוט את הפלסטינים שגרים בעזה. אני אישית הייתי מעורבת כמה פעמים. ועכשיו יש מדינות? ומגעים. אני מאוד מקווה שהידידים הטובים שלהם באירופה, שכל הזמן דואגים למשבר וכולי, שיפתחו את השערים והדלתות, יש שם הגירה מאוד מאוד רחבה מהמזרח התיכון. רגע, את מקווה שיש מגעים? אין מדינה כרגע שאני יודעת שקולטת אותם, אבל עצם העובדה שיש פרסום כזה, זה כיוון נכון וכיוון אבל כיוון. יש מגעים מה סגנית השר חוטובלי? ניסו כן, בוודאי, ניסו בעבר, ואני בטוחה שימשיכו לנסות להביא לכך שלפלסטינים תהיה כתובת להגר עליה. אוקיי. פלסטינים בעזה. טוב, יאיה, לסיכום, נהיה נדיבים מה שנקרא. הישג כביר אחד שאת רוצה לידע את הציבור הישראלי מהביקור הזה, כדי שלא נפספס? אני חושבת שפתיחת הנציגות הטכנולוגית בירושלים זה חלק ממהלך של צ'כיה, הונגריה, עכשיו אוקראינה, מדינות באירופה שחוצות את הקווים מהקו הכללי של האיחוד האירופי, לא לעסוק בנושא ירושלים ולצדד בצד הפלסטיני, וללכת כאן ובעצם לקבוע יצדות בירושלים בירת ישראל, בדרך לשגרירות, אני חושבת שזה חשוב. גברתי סגנית שר החוץ, ציפי חוטובלי, תודה רבה שדיברת איתנו מקייב, תודה, בוקר טוב. בוקר טוב.